כאן אביב בסרטון חדש, והעלינו לפני רגע סרטון, רק אומר אבל בסדר. עכשיו אני עם בת דודה שלי. עדן, תגידי שלום. שלום. אז אם אתם רוצים תפרגנו, וסבא לי לראות כמה סבים אנחנו רוצים להגיע. אם אנחנו, עדן מטרה את רוצה שנגיע לסבים. נכון, אפילו אני שמתי לך עוקף. מה המטרה שאת רוצה שנגיע לסבים? כמה סבים את רוצה שנגיע? אני רוצה כאילו שנגיע נביא מלא סבים, כאילו, אני לא יודעת כמה. את רוצה 50 מעל ואני יכול לעשות לייבים? כאילו, כן. המטרה שלנו זה להגיע ל50, בינתיים אנחנו 4. בא לי לראות כמה סבים אנחנו עולים מכל הסרטונים שאני עושה היום. היום עשיתי 1, 2, 3 סרטונים, אבל זה הרביעי. מי שרוצה שיפרגן לנו בסך. בא לי לראות כמה לייקים אנחנו מקבלים לכל סרטון, ומה מטרת לייקים להגיע לכל סרטון. עדן, מה מטרת לייקים שנגיע לכל סרטון? אולי, מה אני אגיד לך? אולי 300 לייקים, זה יהיה גם טוב. עדן, זה ערוץ קטן, יש לי רק, בוא נספור כמה צופים, יש לי 5, 6, 11, ויש לי עכשיו 21, זה 38, 44, 56, וואי, זה קשה זה. 70 לא, אני פשוט יכול לעשות ככה, הבנתי איך אני פשוט עושה ככה. כאן אביב בסרטון חדש, והיום אתם ראיתם כבר כמה סרטונים שעשו 16 צפיות, ועכשיו ירד 2 סתם, 14 צפיות, 5, וכמובן 16, ואנחנו ממש רוצים להשיג עוד צפיות. פשוט בוא נעשה עכשיו איזה כמה דקות, בוא נעשה סגרתי את הסרטון, סליחה, אני בודק את כל הסרטונים שלי. אמרתי כאלו דברים אני אראה לכם איך אני משחק. בוא נבדוק כמה צפיות יש לי בכל הסרטונים, עדן. אני עכשיו מנסה לבדוק. יש לי 200, בכל הסרטונים יש לי 288 צפיות בכל הסרטונים, עדן. ובסך הכל בכל הסרטונים שהעליתי 21 לייקים. עדן, אני מסתפר, אני כולה יומיים בפאקינג. חבר'ה, אתם יודעים שאני רק יומיים עושה יוטיובר. אתה יודעת שאני רק יומיים עושה יוטיוב? טוב. וכבר יש לי מלא צפיות. אפילו זה ממשיך לעלות, יש לי 17 צפיות בסרטון, ובסרטון אחד יש לי 30 צפיות, עדן. זה טוב שיש לך 30 צפיות. אני ממש מנסה להשתפר ביוטיוב. עדן, אבל אם אנחנו מגיעים פעם אחת ל10 סאבים, אני נותן לאנשים ישר להיכנס לערוץ וואטסאפ שלי, ואחד מהם הולך לזכות בשימפנזיני גינטיני. זה יהיה מטורף. או בצ'יקלטרה, מה שלי רוצה, או שאני רוצה. אוקיי. אני וליל עושים פה ערוץ של הגרלות, מי שלא יודע. מי שלא יודע, אני די חדש ביוטיוב, וכבר מלא צפיות, וגם מעריכים אותי ביוטיוב. ואת יודעת שעדן מישהו שם לי סאב בלי סיבה? לאחרונה היה לי 3,
אבא שלי, את וליאל, פתאום אני נכנס, פתאום אני רואה 4 עוקבים, בלי שאף אחד שם לי. נכון, זה מטורף, עדן? כן. טוב, אנחנו כבר 5 דקות על סרטון. עדן, אנחנו עושים 9 דקות סרטון. כי אני לא יכול מעל 10. אם אני רוצה מעל 10, אני צריך להיות בין יותר גדול. בין 10. כאילו. עשיתי את זה שלי שאני אבד. בוא נבטל. אוקיי, אנחנו כבר... אתם רוצים שאנחנו רגע נשחק במשחק? אני לא יודע מה לעשות. אני בודק כמה צפיות יש בכל סרטון. אין צפיות בסרטון החדש, זה בסדר, כי רק עליתי אותו לפני 4 דקות. וגם אנחנו כאילו עושים, זה גם 5 צפיות, 6 צפיות, 15 צפיות, 17 צפיות. יש סרטון שמפציץ בצפיות, עדן, 17 צפיות, אחי. עדן! לא נגמר 17 צפיות בתוך סרטון. הנה, ירד ל-15. לא, זה נכנסתי טעות, לא נכנסתי לזה. 16, ירד ל-16. בסדר, עדן, עדיין הרבה. תכתבו בתגובות. כולם לכתוב בתגובות. יאללה, כולם לכתוב בתגובות W10 עוקבים. כאילו שנמשיך לעלות סרטונים. מי שזה, אפשר לכתוב W10 עוקבים. אבי ראו אותי בווידאו? לא. ליאל, תצא, עליתי סרטון של 9 דקות. נכון. אני רק עובר לכם. אביב, הוא רוצה שתעשה גם את ליאל מנהל של הקבוצת... הוא אמר, שלחתי לו פעם אחת והוא אמר לא בא לו. אוקיי. ליאל, בא לך או לא? לא. לא, הוא אמר לא. נו, מה אמרתי לך? נתתי לעדן. רגע, אביב, עשית, נו? מה? לפני 26 דקות סרטון? כן. בגלל זה אני רואה פה בערוץ שלך. אז יודעת כמה סרטונים אני עושה? אני מנסה לעשות מלא סרטונים כל יום. בשביל שיהיה לי כמה שיותר עוקבים. כי אני רוצה להגיע כבר למלא עוקבים. אפילו ליאל רוצה לקדם את הערוץ, נכון ליאל? יש לך 10 סרטונים ו4 מנויים. זה התחיל קצת להיות טוב. יש לך כאילו 4 מנויים. לדעת זה יוטיובר חדש. אז אם אתם רוצים תפרגנו בו סאב, טוב? זה די יעזור לי. אני צריך די סאב, אז לא אכפת לי אם אתם רוצים תשימו, אבל תשימו. מה את אומרת 16? יש יוטיוברים שפאקינג עם 5 סרטונים ואין להם סאבים. רגע, אתה עדיין בסרטון? אנחנו כבר 9 דקות, אנחנו עושים 9 דקות ו50 שניות. רוצה 10 דקות? בדיוק 10 דקות אנחנו שמים את הסרטון. אוקיי. רגע, אביב, רוצה שתראה, שכאילו תראה להם במסך, כאילו... אני יכולה לעשות רק 10 דקות, ואם אני עוברת 10 דקות זה לא יעבוד את הסרטון הזה. או שרגע, בוא ננסה לעשות 11 דקות סרטון רגע. ונבדוק. לבינתיים תדבר איתם, תגיד להם מה שלומכם, כאן אביב. אני מדבר איתם, אבל אמרתי להם את זה. 40 שניות הסרטון הזה. אוקיי, אנחנו פה על 50 שניות. בדיוק 10 דקות שאנחנו מסיימים. יש לך 4 מנויים.